בוקר טוב לכולם, ברוכים הבאים לשיעור החמישי בסדרה על טעמי המצוות ועל טעמים להסתייג מהם. מה שאנחנו עשינו בשני השיעורים האחרונים, דיברנו על שתי הסתייגויות מטעמי המצוות, ואני קורא להם הסתייגויות קצת במרכאות כפולות, לפעמים מכופלות. ההסתייגות הראשונה שהיא עומדת במוקד ההרצאות שלי היא דתיות הלכתית של מסתורין והסגבה, טענה שטעמי המצוות הם מעבר להשגת בשר ודם, דיברנו על זה בהרחבה לפני שני שיעורים. אתמול דיברנו על הסתייגות אחרת שקראתי לה דתיות הלכתית של ציות ושיעבוד, והיום אני רוצה לדבר על שתי הסתייגויות אחרות מטעמי המצוות ולהבחין אותן מההסתייגויות הקודמות שדיברנו עליהן. האחת אני קורא לה וולונטריזם תיאולוגי, והשנייה היא יורספרודנציה, או בעברית תורת משפט של כללים. אני אסביר כל אחד מהם בתורה. אז בואו נתחיל עם המונח וולונטריזם תיאולוגי. וולונטריזם בא מהמילה וולונטס, וולונטס זה רצון. והגישה הזאת מבוססת על התפיסה או על ההכרה שמהותו של האל היא הרצון החופשי, הרצון שהוא בעצם איננו מוגבל בשום הגבלה. הואיל והאל הוא רצון חופשי מכל וכל, מעין רצון טהור כזה, שימו לב, זה רצון שאיננה דווקא אישיות, אלא איזה מין ישות או מהות שהתיאולוגים האלה מכנים אותו רצון, האל פשוט עושה כרצונו, הוא איננו כפוף לשום מגבלה, לשום אילוץ, כולל לא למגבלות ולאילוצי התבונה. הואיל והוא עושה כרצונו החופשי, הטהור מכל וכל, לפעולות שלו אין טעמים, ומילא גם למצוות שלו אין טעמים. התפיסה הזאת גורסת שכל פעולות האל הם פועל יוצא של פעולות רצוניות במובן הטהור הזה, ולכן גם מצוותיו הם בעלות אופי כזה, ולכן אין להם טעמים מכל וכל. להדגים את הגישה הזאת, אולי כדאי לפנות לפרק הראשון מתוך פרקי טעמי המצוות במורה נבוכים, בחלק ג' פרק כ"ו, הרמב״ם פותח את דיונו בטעמי המצוות, בהצגת שתי עמדות. וכך הוא כותב באחד הפרקים המפורסמים במורה נבוכים, הוא כותב כך, כשם שנחלקו בעלי העיון מבני התורה, המונח הזה, בעלי העיון מבני התורה, דורש כאן הבהרה, אני תכף אומר על זה משהו, אומר הרמב"ם, כשם שנחלקו בעלי העיון מבני התורה, היינו הפילוסופים שהם יש להם נטייה דתית, ולא אנשים שהם סוטים מתפיסות דתיות, ואגב, כאן הוא יכול גם להתכוון לבעלי עיון גם מבני האסלאם. כשם שנחלקו בעלי העיון מבני התורה, אם מעשיו של האל התעלה, באים בעקבות חוכמה או בעקבות חפץ, היינו רצון בלבד, ולא מתוך בקשת תכלית כלל. שימו לב, הרעיון של בקשת תכלית עניינו לחפש איזושהי מטרה, איזושהי סיבה, איזושהי הצדקה, והסיבה או הצדקה הזאת עניינם רציונלי, עניינם שכלי, בניגוד לפעולות שנעשות בעקבות החפץ, היינו מכוח הרצון החופשי מכל וכל בלבד, אז הוא אומר, כשם שהם נחלקו לגבי מעשיו, וכאן הכוונה שלו לגבי עניינים שנוגעים לבריאה, האם הם באים בעקבות חוכמה או בעקבות חפץ בלבד ולא מתוך בקשת תכלית כלל, כן נחלקו אותה מחלוקת עצמה בציוויים שצווינו. היינו בציוויים של האל מבצד הוראותיו המעשיות. כי יש מי שאינו מבקש לזאת, היינו לציוויים של האל, למצוות שהאל נתן, לגזרות שהוא גזר, יש מי שאינו מבקש לזאת טעם כלל ואומר שהמצוות כולן, בלי יוצא מן הכלל, באות בעקבות חפץ בלבד, בעקבות הרצון החופשי מכל וכל בלבד. ויש מי שאומר שכל צו ואיסור מהן, היינו ממערכת המצוות, באים בעקבות חוכמה, כלומר בעקבות החוכמה המושלמת של האל,
ומכוונת, והואיל והם באים בכבוד החומה, מכוונת בהם תכלית כלשהי. ושלכל המצוות, בשל כך יש טעמים, ובשל תועלת כלשהי נצטווינו בהם. העמדה של הרמב״ם היא עמדה חד משמעית שדוחה את התפיסה שהאל מהותו הוא הרצון החופשי מכל וכל. האל בעיני הרמב״ם, וכאן הרמב״ם מחזיק בתפיסה פילוסופית, אריסטוטלית, או אפלטונית, או שילוב של שתי התפיסות האלה, שמגדירה או מזהה את האל כשכל המושלם, ולכן כל פעולה שלו, בין אם פעולה שנוגעת לבריאה, בין אם פעולה שנוגעת לציוויים של מצוות והלכות, כל הפעולות האלה הן פעולות שנגזרות מחוכמתו, ולכן יש להם תכלית, יש להם הצדקה, יש להם איזושהי תועלת. מעניין הדבר שהרמב״ם כאן מבחין בין שתי עמדות. עמדה אחת שבעצם דוחה את הרעיון של המצוות יש טעמים, הכל נובע מרצונו החופשי מכל וכל של האל, ולפי התפיסה הזאת, מי שמייחס למצוות טעמים, הוא זה בוזות זוהי בבחינת אשליה. זה בעצם עמדה שלא מוכנה לקבל את התפיסה הנכונה והאמיתית על אודות מהות האל, שהוא הרצון החופשי מכל וכל. חשוב להציג את העמדה הזאת משום שהיא באה לידי ביטוי באחד הדיונים המרכזיים החשובים ביותר על טעמי המצוות במסורת היהודית, הלא הוא בעצם פרקי טעמי המצוות במורה נבוכים. שאלה מעניינת, האם בתוך המסורת היהודית הייתה עמדה כזאת, האם מישהו החזיק בעמדה מהסוג הזה? אנחנו מכירים את העמדה הזאת, והרמב״ם אפילו מאפיין אותם, בקרב כתות מסוימות שנקראות כתות הקלם באסלאם, במיוחד הגישה של השריעה. אני לא אכנס כאן לדיון בעמדה המסוימת הזאת. זה מעניין שהרמב״ם מדגיש את שתי העמדות האלה דווקא על הרקע של הוויכוח בתוך המסורת המוסלמית. אולי היו חלק מהגאונים או איזשהו גאון אחד או שניים שהחזיקו או ביטאו סוג כזה של עמדה. העמדה הזאת ודאי לא בולטת בתוך המסורת היהודית. אבל אני בכוונה מציין אותה מנשור כדי שתבחינו בינה ובין גישות אחרות ששוללות טעמים. למשל הגישה שאנחנו דיברנו עליה של דתיות הלכתית של מסתורין ואז גבה, היא לא גורסת שאין טעמים, היא גורסת שיש טעמים, אלא שהטעמים נעלים מההשגה. לפי העמדה של הוולונטריזם התיאולוגי, הטעמים הם פשוט לא קיימים. הם לא קיימים משום שהאל פועל מתוך רצונו החופשי מכל וכל. אגב, העמדה הזאת בעצם רוצה להפוך את האל לטרנסנדנטי מכל וכל, ולכן היא גם לא רוצה להכפיף אותו לשום אילוץ. ולפי התפיסה הזאת, אם האל הוא תבונה, אם האל הוא שכל, הוא כפוף לאילוצי התבונה, והואיל והאל הוא נעלה מעל כל דבר, הוא גם נעלה מאילוצי התבונה ומההכרח שיש בחשיבה התבונית. כפי שאמרתי לכם, העמדה הזאת היא עמדה נדירה למדי במסורת היהודית, אבל כדאי לציין אותה שוב משום שהרמב״ם מציג אותה כעמדת היריב בדיונים שלו ממש בתחילת הדיונים שלו בפרקי טעמי המצוות במורה נבוכים. אני רק רוצה לומר עוד הערה אחת על התפיסה הזאת, שלמעשה שוללת טעמים וטוענת שכל מי שמייחס למצוות טעמים הוא בעצם משלה את עצמו, הוא בעצם יש לו תפיסה מוטעת של האלוהות ושל מקורם של המצוות שהם ברצון האל בלבד. התפיסה הזאת היא אחת התפיסות המופשטות ביותר בתיאולוגיה, לא לבלבל אותה עם דתיות הלכתית של ציות ושיעבוד שתופסת את האל לא כרצון, אלא כסוג של מלך בעל אישיות. התפיסה הזאת של דתיות הלכתית של ציות ושיעבוד היא בעצם תפיסה שיש בה ממד מגשים, אנתרופומורפי, חזק מאוד. לעומת התפיסה של דתיות הלכתית של לעומת התפיסה של וולונטריזם תיאולוגי, שהיא מחזיקה בתפיסה אומנם אנטי-אריסטוטלית, משום שהתפיסות האריסטוטליות היווניות ייחסו לאל חוכמה, ראו בו שכליות טהורה ומושלמת, לעומת התפיסה הזאת שרואה באל רצון טהור שאיננו כפוף לשום אילוץ, כולל לא לאילוצי התבונה. התפיסה הזאת היא תפיסה לא פחות מופשטת מהתפיסה של האל כחוכמה, האל כשכליות מושלמת,
וזו תפיסה שהייתה אופיינית, כפי שאמרתי, לעמדות מסוימות באסלאם, שהיה להם השפעה גדולה בימי הרמב״ם, ויכול מאוד להיות שזה השפיע פה ושם על כמה חכמים יהודים בקרב הגאונים. מאוחר יותר אנחנו נדיר מאוד למצוא את התפיסה הזאת בתוך המסורת היהודית. עד כאן לגבי, כמה הערות לגבי הגישה הזאת שקראתי לה וולונטריזם תיאולוגי, ואני עכשיו רוצה לעבור לתפיסה רביעית, שאפשר לכנות אותה הסתייגות רביעית מטעמי המצוות וההלכות, שאני קראתי לה יוריספרודנציה של כללים. במינוח אחר אפשר לקרוא לזה פורמליזם משפטי. אני רוצה להסביר למה הכוונה בעמדה הזאת. קודם כל, המונח יוריספרודנציה הוא כמובן מונח לועזי שעניינו תורת משפט או תפיסת תורת משפטית. עמדה יוריספרודנטית זה עמדה תורת משפטית שגורסת שהמשפט באופן כללי, ובהקשר הזה ההלכה היא גרסה מסוימת של מערכת משפט, המשפט מבוסס על כללים ולא על הטעמים שביסודם. הטעמים שביסודם נמצאים ברקע של החוקים, אבל לפי העמדה הזאת, הטעמים האלה עם כל חשיבותם, הם חותרים תחת התפקוד התקין והיעיל של מערכת המשפט. לפי התפיסה הזאת, טעמי החוקים, וכאן אתם יכולים לראות את הנקודות שמאפיינות את הגישה שאני מכנה אותה יוריספרודנציה של כללים, שתכף אני אסביר למה היא גם בעצם קשורה לפורמליזם משפטי, לפי הגישה הזאת טעמי החוקים פוגעים בתפקוד התקין של מערכת המשפט וההלכה, הם מפריעים לבני אדם לציית באופן הולם לצווי המשפט ובהקשר הזה לצווי ההלכה. הם חותרים תחת סמכות החוקים, הם גומרים לבני אדם לזלזל בחוקים. ולכן לפי התפיסה הזאת, לחוקים לא צריכים להיות טעמים מפורשים בקודקסים המשפטיים, הוא הדין גם לגבי הקודקסים ההלכתיים. נדרש להסתיר את טעמי החוקים, ולעיתים אפילו להעמיד פנים שאין להם טעמים, ושהם דומים במידה רבה לחוקי טבע שאנחנו לא חושבים עליהם במונחים של טעמים. זה טיבה במידה רבה של הפורמליזם המשפטי, או לצורך הדיון שלנו הפורמליזם ההלכתי, שלפיה מהות החוקים היא הלשון הרזה שלהם ולא הטעמים שביסודם או הרוח שעומדת, שהיא בעצם חודרת למהותם, ולא הטעמים שביסודם. דרך כלל, עמדה מהסוג הזה, אנחנו מדברים עליה כעל יוריספרודנציה, או תורת משפט של כללים, לעומת יוריספרודנציה של טעמים. עכשיו, יכול להיות שהדיון שכל הנקודות האלה שדיברתי עליהם עד עכשיו, הם בעיניכם קצת מופשטים, אז בואו נראה דוגמה מתוך מדרש מסוים שמופיע בבבלי מסכת סנהדרין שתבהיר את הנקודות האלה. יש כאן מדרש ידוע ומפורסם מאוד מתוך בבלי סנהדרין פרק דף כ"א עמוד ב' שדורש את הדרשה הבאה. אמר רבי יצחק, מפני מה לא נתגלו טעמי תורה? השאלה של רבי יצחק היא, למה כשאנחנו קוראים בתורה אנחנו כמעט ולא מוצאים את הטעמים של התורה. הטעמים של התורה כאן, הכוונה היא לטעמי המצוות. אגב, טעמי תורה יכול להיות גם, יכול להיות לזה מובן אחר, אני לא אכנס לזה כרגע. כאן כשמדבר על טעמי תורה, הוא מתכוון לטעמי המצוות. שואל רבי יצחק, מפני מה לא נתגלו טעמי תורה? לא נתגלו טעמי המצוות? עונה רבי יצחק, שהרי שתי מקראות, שני מקומות בתורה נתגלו טעמן, נכשל בהן גדול העולם. הנה, יש לנו שני מקומות בתורה, שהתורה בהם מגלה את טעמי המצוות, והנה אנחנו רואים שגדול העולם, וכאן תכף נראה מיד שהכוונה היא לשלמה המלך, החכם באדם, הוא נכשל בהם. מה הדוגמה? כתיב בספר דברים, בפרשת המלך, בדברים י' ז' פסוק ת' ו', לא ירבה לו נשים. התורה אוסרת על המלך להרבות נשים, והסיבה לכך, כידוע, לפי ספר דברים, היא שאנשים יגרמו לו
לסטות מהקדוש ברוך הוא ולעבוד עבודה זרה. וכל זה כמובן על רקע הפרקטיקה שרווחה בעולם העתיק, שבהם מלכים היו נושאים נשים מממלכות זרות, בין השאר כדי לקדם את מערכת היחסים הבינלאומית הזאת, והנשים האלה היו מביאות את אמונותיהם ואת העבודה זרה שלהם אל חצר המלכות, וכל אישה הייתה מביאה את העבודה זרה שלה, וזה בעצם היה מרבה עבודה זרה בזה. לכן התורה אוסרת על המלך להרבות לו נשים, הוא יכול להביא כמה וכמה אנשים, אבל לא להרבות יותר מדי, שמה אנשים אלה יביאו את העבודה זרה שלהם, והעבודה זרה הזאת תשפיע לרעה לה. אמר שלמה, אני ארבה לנשים, ולא אסור. אני לא אסור מהשם, אני יודע בעצם לשמור על אמונתי ועל זיקתי לקדוש ברוך הוא, ואני ארבה נשים בין השאר בשביל לקדם כל מיני מטרות של יחסי חוץ וכו' וכו'. וכתיב, והיא לעת זקנת שלמה נשב היטו את לבבו. הנה, שלמה חשב שהוא יצליח להתחכם עם האיסור הזה, הוא לא יקיים את האיסור ויצליח לעמוד ובעצם יצליח לעמוד במה שבעצם האיסור הזה רוצה למנוע, והנה קרה מה שקרה, והוא הרבה נשים ונשיו היטו את ליבו. דוגמה, המצווה השנייה או המקרא השני, כתוב לא ירבה לו סוסים. גם התורה אוסרת על המלך להרבות לו סוסים, והטעם שמובא בספר דברים לאיסור על המלך להרבות סוסים הוא שמצרים היא מקור הסוסים, והחשש היה שברגע שהמלך ירבה לו סוסים הוא ישיב את העם מצרים, משום שהוא ייצור קשר הדוק וחזק מדי עם המצרים שהם מקור הסוסים. אמר שלמה, אני ארבה ולא אשיב את העם מצרים, אני לא אקיים מערכת יחסים מאוד קרובה עם המצרים. וכתיב, ותצא מרכבה ממצרים בשש. והנה הוא לא, כמובן לא עמד בשעה הזאת, ותוצאה מכך, כמובן נוצרו קשרים אדוקים עם מצרים, וזה עצמו גרם שוב לריבוי גדול של עבודה זרה בארץ ישראל. אז הנה, מה הסיבה שבגללה התורה נמנעה מלגלות את טעמי התורה? כלומר, להסתיר את הטעמים, או ליצור אפילו רושם שאין טעמים, משום שבני אדם, הנה כאן במקרה הזה, הגדול העולם שלמה, מתחכם עם הטעמים. וההתחכמות עם הזאת עם הטעמים תגרום, גורמת בעצם לחבלה או לתקלה או לחוסר יעילות של המערכת המשפטית, בהקשר הזה של המערכת ההלכתית. ההנחה היא, לפי התפיסה הזאת, שטעמים של חוקים מזמינים איזושהי התחכמות, או מזמינים את הרעיון שאני בעצם לא מוכן לקבל את הכללי, את הטעמים האלה, אני אוכל בעצם להתחכם להם או לעקוף אותם, והתוצאה כמובן תהיה פגיעה בציות, פגיעה במערכת המשפט. דוגמה אחרת לגישה מהסוג הזה מצויה במסכת עבודה זרה, בבבלי עבודה זרה, דף למדי עמוד א', שם מובאת אמרה בשם האמורה אולה, והוא אמר כך, אמר אולה, כי גזרי גזרתה במערבה, לא מגלו טעמה עד תריסר ירחי שטה. דילמה איקה איניש זה לא סביר עליי ואתי לזלזול איבי. התרגום של המאמר הזה של אולה, אמר אולה, כשגוזרים גזרה בארץ ישראל, אולה היה אמורה ארץ ישראלי, לא מגלים את טעמה במשך 12 חודשים, שמה יש אדם שאינו סובר את הטעם של הגזרה, איננו חושב שהגזרה הזאת היא מוצדקת, ויבוא לזלזל בה. הנה אתם רואים עמדה שבעצם אומרת, אכן, לגזרות כאלה, ותשימו לב, כאן אנחנו לא מדברים על טעם של מצווה, אנחנו מדברים על גזרה של חכמים, שמחוקקים גזרה או חוק חדש, ובארץ ישראל נהג המנהג שהחכמים לא היו מגלים את טעם הגזרה, משום שההנחה שעומדת ביסוד התפיסה הזאת, זה שאם אנחנו נגלה את הטעם, בני אדם ייטו לחשוב או ייטו לחשוב שהם לא מסכימים עם הטעם, והואיל והם לא מסכימים עם הטעם, הם יזלזלו בגזרה. וההנחה היא שאם אנחנו נציג
את הגזרה הזאת כגזרה נטולת טעם, או כגזרה שאיננו חשפת את הטעם, זה ימנע את הזלזול הזה של בני אדם בטעם. מה, יש כאן איזושהי הנחה שברגע שאתה יוצר איסור, יוצר כלל, או יוצר נורמה, ואתה מביא את הטעם, זה באופן, קורא לזה אולי פסיכולוגי, מזמין אנשים להרהר אחר הטעמים, וממילא גם לחלוק עליהם, וממילא גם לזלזל בהם. ואם אתה מפריד בין הכלל, או בין הגזרה, או בין החוק לבין הטעם שלו, אתה מונע את התהליך הזה, אתה מונע את הזלזול הזה, אתה מונע את הפגיעה והפגימה במערכת הנורמטיבית. אפשר כמובן להתווכח עם העמדה הזאת, האם זה נכון שטעמים בדרך כלל, או טעמים תמיד, חותרים תחת היעילות של המערכות נורמטיביות באופן כללי ושל מערכת ההלכה באופן ספציפי. יש כאלה שטוענים שאם אנחנו ניתן טעמים, אנחנו דווקא מגבירים את המוטיבציה של אנשים לציית, אנחנו בעצם מנסים לשכנע את האנשים בנכונות הגזרה, בערך שלה, בטעם שלה, ביעילות שלה. זה לכאורה מה שספר דברים אומר, כשהוא אומר שהחוכמה מתגלה בטעמים וכן הלאה. אנחנו רואים כאן עמדה שהיא בעצם עמדה מנוגדת, שגורסת שהטעמים הם טעמי המצוות, טעמי ההלכות, טעמי הגזרות, הם, יש בהם מימד חתרני. הם מזמינים אי-ציות, הם מזמינים התחכמות, הם מזמינים ויכוח, הם מזמינים אי-ציות. אני אתן אולי דוגמה נוספת לעמדה הזאת, והיא העמדה שמופיעה בסוף ספר המצוות של הרמב״ם. תזכרו, הרמב״ם היה מההוגים שהדגישו את טעמי המצוות, את החשיבות שלהם, את המרכזיות שלהם, את הטענה או את התפיסה שטעמי המצוות הם מהות המצוות, הם נשמת הפעם של המצוות. והנה, במצווה האחרונה שהוא מונה בספר המצוות, שהיא לא תעשה שין סמכי, זה בעצם הלא תעשה האחרון בספר המצוות, הוא מסיים את הדיון שלו בספר המצוות עם הטקסט הבא, בואו נקרא את הפסקה הזאת. והמצווה השין סמכי היא, שהזהיר המלך בהרבות ממון מיוחד לעצמו, והוא אומרו וכסף וזהב לא ירבה לו מאוד. וגבול זה שלא יהיה מן הגודל, אלא בשיעור מה שיוציא על מרכבתו ועבדיו המיוחדים לו, אבל שיקבץ ממון שיהיה לתועלת ישראל כולם, הנה זה מותר. כלומר, מותר למלך להרבות ממון עבור העם לתועלת חברתית, אבל לא עבור מרכבתו ועבדיו המיוחדים לו עצמו. וכבר באר האלית עליו כתוב טעם שלוש מצוות אלה. כלומר, שלא ירבה לו כסף, לא ירבה לו סוסים ולא ירבה לו נשים. רצוני לומר, לא ירבה לו סוסים ולא ירבה לו נשים, וכסף וזהב לא ירבה לו. ובעבור שנודע טעמם וסיבתם, הגיע בעבורם מהנטייה מהדת. הרמב״ם כאן כמובן רומז לדרשה של רבי יצחק, שראינו אותה לפני כמה דקות בבבלי סנהדרין, הדרשה הזאת. אומר כאן הרמב״ם, ובעבור שנודע טעמם וסיבתם, הגיע בעבורם מהנטייה מהדת, מה שכבר התפרסם מסיפור שלמה עליו השלום. עם גודל מדרגתו בידיעה ובחוכמה והיותו ידידיה, ידיד השם, אמרו שם שיש בזה רמז והערה לאנשים שהם אילו ידעו טעמי המצוות כולם, יקרה להם הנטייה הזאת. כלומר, כשם שזה קרה לשלמה שהוא התחיל להתחכם עם המצוות, כך זאת נטייה של בני אדם באופן כללי, אומר הרמב״ם, שברגע שאתה יודע את הטעם, אתה מתחיל להתחכם, אתה מתחיל להתווכח, אתה לא מסכים, אתה מתחיל לחשוב בעצמך. כי אם זה השלם בחוכמה, הגדול במעלה, כבר דימה בזה וחשב שאין הפעולה הזאת בהכרח סיבה לעבירה היא, מה יהיה שכל ההמון עם חולשתו, שהוא ייתה לנטייה הזאת בצורה אפילו הרבה יותר חזקה. הנה יחשבו בהם ויאמרו, כלום היה איסור כך או ציווה בכך אלה פני כך. אני אהיה נזר מן הדבר שבעבורו ציווה במצווה הזאת ולא אשים לב עליה. ואז יהיה נפסד יושר הדת.
הוא מסיים, וזה ממש הפסקה האחרונה של ספר המצוות, ולכן הסתיר האל יתעלה טעמם, ואין מהם, עכשיו מסביר הרמב״ם, הסיבה שבגללה האל הסתיר את טעמם, כלומר הוא לא הביא הרבה מצוות, הוא לא הביא את טעמי המצוות בתורה, היא כדי למנוע את הנטייה התבועה בבני אדם, להתחכם עם המצווה ברגע שהם יודעים את הטעם. אבל הרמב״ם, תשימו לב, מסיים את הדיון הזה ואומר, ואין מהם גם אחת, היינו אין מהמצוות, גם אחת שאין לה טעם ועילה וסיבה. לכל המצוות יש טעמים, אל תתבלבלו. יש להם טעמים, אלא שהטעמים האלה נסתרים, והם נסתרים בשל הסיבה הפוליטית החינוכית הזאת, היינו החשש שטעמים בעצם יחתרו תחת הציות לחוק, ואין מהם גם אחת שאין לה טעם ועילה וסיבה, אבל רוב הטעמים ההם היה מן הצורך, ושוב מדובר כאן בצורך פוליטי חינוכי, שלא ישיגם שכל ההמון ולא יבינם. כלפי ההמון, כלפי הציבור הרחב, צריך להציג את המצוות וההלכות כאילו הם כללים נטולי טעמים, אין חוקי טבע שאנחנו לא חושבים עליהם במונחים של טעמים. אבל תדעו לכם, אומר הרמב״ם לקוראים הנבונים שלו, והם כולם, כמו שהעיד הנביא ואמר, פיקודי השם ישרים משמחי לב. אני מדגיש את הנקודה המעניינת הזאת שבאה ממש בסוף ספר המצוות של הרמב״ם. הרמב״ם כאן באמת יש בתפיסה שלו מתח גדול בין מצד אחד הצורך החזק מאוד הזה לתת טעמים, להדגיש את חשיבותם, להדגיש את ידיעתם בקרב המעולים, ומצד שני, הרמב״ם שהדגיש מאוד את פחיתותו של ההמון, גם מצד שני מודע בהחלט לעובדה שייתכן ושטעמי המצוות יפגעו במערכת ההלכתית, במובן הזה שהם יגרמו לבני אדם שלא לציית למצוות, להתחכם המצוות, לעקוף אותם, לא לציית להם וכן הלאה וכן הלאה. ולכן, אומר הרמב״ם, הסתיר האל את טעמם. אגב, בהקשר הזה כדאי להעיר שדווקא התורה הרבה פחות מאשר מערכות נורמטיביות אחרות, אם ניקח למשל, דיברתי על זה באחד השיעורים האחרונים, אם ניקח למשל את המערכת הנורמטיבית הישראלית, את החוק הישראלי, אתם תראו שבחוק הישראלי לכל הכלים כמובן יש טעמים, אבל אין להם כמעט טעמים מפורשים. דווקא בתורה, בערך ל-30% מהמצוות יש טעם, ויש לנו לפעמים הרגשה שבמצוות מסוימות הטעם הוא חיוני. אם אתם זוכרים למשל בעשרת הדיברות, למצוות השבת יש טעם, זה מעניין האם אנחנו חשים או מרגישים שהטעם שמובא במצוות השבת בעשרת הדיברות, גם בגרסה הראשונה שלה בספר שמות, וגם בגרסה השנייה שלה בספר דברים, וגם במקומות אחרים שמצוות השבת מוזכרת בתורה, האם אנחנו מרגישים שהטעם שמובא שם, כי ששת ימים עשה השם את השמיים ואת הארץ, היום השביעי שבת ונפש, על כן ציווך השם לעשות את יום השבת, האם הטעם הזה חותר תחת הציות למצווה? האם אנחנו לא צריכים לעשות הבחנות בין מצוות מסוימות שהטעמים דווקא תומכים בציות בהם, לעומת מצוות אחרות שיכול להיות שהטעמים מנקודת המבט של הציבור הרחב, ההמון בלשונו של הרמב״ם, דווקא יפריעו לציות להם. הנושא הזה הוא נושא מורכב ומעניין, שאגב נידון גם בספרות התורת משפטית המודרנית, אבל בקוצר הזמן אני לא אוכל להרחיב בעניין הזה כאן. יש עוד הרבה מאוד דברים לומר על אותה עמדה שמסתייגת מטעמים, במקרה הזה לא משיקולים תיאולוגיים, לא בגלל שיקולים מהסוג התיאולוגי שמנינו בשלוש ההסתייגויות האחרונות, אנחנו מדברים כאן על הסתייגות מטעמים משיקולים חינוכיים פוליטיים. אגב, עמדה מהסוג של הסתייגות מטעמים משיקולים חינוכיים פוליטיים מאפיינת, לא רק את ההלכה, היא מאפיינת הרבה מאוד גישות משפטיות, ברמות שונות של דגש, ברמות שונות של משקל שמייחסים לשיקול הזה, אבל שוב, זה נושא שדורש הרצאה נוספת. אני אעצור כאן משום שתם זמננו להיום, ואני אפנה לשאלות, לענות על שאלות אם יש לכם. אז בבקשה, הנה השאלות. שואלת רינה, האם האמירה נעשה ונשמע
מייצגת את עמדת הציות והשיעבוד למצוות האל, או שיש בה גם תביעה להסברת טעמי המצוות לאחר עשייתן. תראו, זו שאלה מעניינת, איך אנחנו צריכים להבין את זה שהעם, או שלפחות בפי ספר שמות, מיוחס לעם העמדה של נעשה ונשמע. האם זה באמת מייצג תפיסה של ציות ושיעבוד? אני לא חושב שזה הכרחי לפרש כך את הנעשה ונשמע. הרבה פעמים אנחנו יכולים לומר לבעל סמכות, אני אעשה כפי שאתה בעצם מצווה עליי, בין השאר משום שאני סומך על שיקול דעתך, ואני מאמין שכל אימת שאתה תצווה אותי בציווי מסוים, או אתה תיצור נורמה מסוימת, הנורמה הזאת תועיל לי. ואני עושה אותה מהטעמים שבעצם חבויים בה, שאני לא בהכרח אמור לדעת אותם, אבל אני סומך עליהם. זה כמו שנגיד, אני סומך על המחוקק, שבשעה שהוא מצווה ציווי, אני פועל לפי ציווייו או לפי ההוראות שלו, משום שאנחנו סומכים על שיקול דעתו. עכשיו, אם אני סומך על שיקול דעתו ואני פועל לפי שיקול דעתו, זה כמובן לא ביטוי בהכרח של עמדה של ציות ושיעבוד, אלא עמדה של הסתמכות. עכשיו, שימו לב, הסתמכות היא שונה מאשר עמדה של ציות ושיעבוד. עמדה של ציות ושיעבוד היא עמדה שלא קשורה לתכלית של המצווה, אלא קשורה לתודעה של השיעבוד, שהיא תודעה שונה מאשר הסתמכות על התבונה ועל היעילות ועל החוכמה שאני מייחס למחוקק, ושאני בעצם מאמין שהוא דואג לי, ובזה שהוא מצווה אותי מצוות, אני יודע שאני בעצם עושה את הדבר שהוא בסופו של דבר טוב עבורי. אז לכן, אין הכרח לומר שנעשה ונשמע, הוא בהכרח עמדה שמבטאת את מה שכיניתי דתיות הלכתית של ציות ושיעבוד, אם כי היו כאלה כמובן שפרשו כך את לשון הידועה והמפורסמת הזאת. רבקה שואלת שאלה, את השאלה הבאה, נראה לי שבמחשבה החסידית, טעם המצווה עיקר, ואם מקיימים מצווה בלי להתייחס לטעם המצווה, היא פסולה. תראו, העמדה הזאת בחסידות היא עמדה ידועה, אם כי גם התפיסות החסידיות, ואנחנו נראה דוגמאות לזה באחד השיעורים הבאים, אימצו גרסאות שונות של דתיות הלכתית של מסתורין והסגבה, זה עמדה שהיא רווחת מאוד גם בתפיסות חסידיות. אגב, לפי העמדה של דתיות הלכתית של מסתורין והסגבה, העמדה הזאת רואה בטעם את המצווה עיקר. הם חושבים שהטעם המסתורי הוא עיקר המצווה, אלא שאני לא יודע אותה. תשימו לב שזה שונה מעמדה של וולונטריזם שחושבת שהטעמים הם אשליה גמורה, ושכל אימת שאני אייחס טעם למצווה, אני בעצם אתאה, או עמדה שאומרת שאני צריך להתעלם מהטעמים בגלל שאני צריך לעשות הכל בגלל שהאל ציווה. כמובן, העמדה של העמדה הבסיסית שמקבלת את הטעמים וחושבת שחשוב גם לדעת אותם, היא העמדה שבעצם מתנגדת לכל אחת מהגרסאות של שלילה של טעמי המצוות. אני חושב שבתפיסות החסידיות אנחנו יכולים לראות שילוב של טעמים מצד אחד ושל תפיסה של דתיות הלכתית של מסתורין בהסכבה מצד שני. עד כאן השאלות שאני רואה להיום. אנחנו נעצור כאן בשל הזמן שיסתיים ואנחנו נמשיך מחר. להתראות.